ברוכים הבאים לפודקאסט, זה בכיס שלך, והיום אנחנו הולכים לדבר על משהו מאוד מאוד מעניין. האמת שיצאנו לדבר עליו קצת בעבר, וזה שיטת תמחור מסוימת שאני אוהב לעבוד איתה מאוד עם לקוחות שלי. לשיטה הזאת אני אוהב לקרוא שיטת המפסיד עליך, שבעצם הלקוח מרגיש שאתה מפסיד עליו כסף, וחברה שעשתה את זה ממש ממש לאחרונה, אני רוצה ממש להביא את זה אלינו ולנתח את המקרה הזה. החברה הזאת זו חברת ילו, והם יצאו בדבר הבא. הם אמרו, אתם יכולים לעשות מנוי של קפה ב-30 שקלים בחודש, לגרום לנו להפסיד כסף. אתם יכולים לקבל קפה באשכרה שקל, שגם אם אתם שותים את הקפה שלכם בקפסולות בבית, זה עולה יותר כסף, אז אתם בעצם מקבלים קפה בשקל, רק תעשו את המנוי הזה. זה הכל, אוקיי? עכשיו, לאדם מן השורה שמסתכל על הדבר הזה ואוהב, וכאילו כל פעם שהוא הולך לתדלק אז הוא קונה את הקפה כי הוא מאוד מאוד אוהב את הקפה של התחנות דלק. אגב, אני אחד מהם, אני מאוד אוהב קפה של תחנות דלק, זה מאוד טעים. אז אתה מגיע למצב כזה שאתה אומר, אוקיי, אין לי שום אינטרס לא לעשות את זה, כי מספיק שאני קונה פעמיים בחודש קפה, אז זה כאילו בדיוק הסכום הזה שבמילא הייתי משלם. רק שהפעם זה פשוט מעודד אותי לקנות יותר קפה. אוקיי? עכשיו, הם לא מטומטמים. למה הם החליטו לעשות את המהלך הזה? למה בכלל שאני אצא למהלך שבו אני מפסיד כסף על הלקוח שלי, אוקיי? זה הרבה פעמים, גם יצא לנו טיפה לגעת בזה, אבל אם אנחנו מסתכלים לצורך העניין אפילו על רמי לוי, שיצא אז בזמנו עם אוף בשקל, מזכיר לכם משהו? אוף בשקל, קפה בשקל? אבל מעבר לדבר הזה, יש פה עוד עניין שהוא אפילו יותר מעניין, אוקיי? העניין כאן הוא שבתחנת דלק, הערוצי רווח הם לא רק החנות נוחות, אוקיי? תחשבו על זה ככה. אם היום, לצורך העניין, אני מתדלק במקום שהוא יחסית מרכזי. כלומר, כל פעם שאני נוסע לתחנת דלק כדי לתדלק, יש עוד 2 תחנות אפשריות מבחינתי. איפה נראה לכם שאני אתדלק יותר? האם אני אתדלק יותר במקום שבו אני מקבל קפה חינם כביכול, שהקפה בו כבר שולם, או שאני אתדלק במקום שאולי הוא טיפה יותר זול בדלק שלו, בין אם היום הדלק עולה 7 שקל, אז שם עולה 6.95. איפה אני אתדלק? ככל הנראה אני אתדלק במקום שבו יש לי קפה חינם. ככל הנראה, אוקיי? עכשיו אני אגיד לכם משהו שהוא מעבר לזה, שהוא גם הרבה יותר מעניין. איפה אני ארצה, כאילו, ברגע שאני כן מתדלק, שאני כבר הגעתי לתחנת דלק, כבר הלכתי ל-Yellow, כבר קיבלתי את הקפה שלי, מה, אני לא אקח איזשהו משהו מתוק כזה בקטנה ליד הקפה, אני לא אקנה, אולי בדיוק נזכרתי שאני צריך איזה סוללות לבית, פתאום נזכרתי שאני צריך איזה משהו לקנות, ואיזה קטע, אני בדיוק פה כבר בקופה, ואני בדיוק כבר צריך לשלם את הקפה חינם שקיבלתי, אז יאללה, בוא נוסיף כבר גם את זה. ואז אתם הגעתם למצב שמסל של לקוח שהוא 0 שקלים, הגעתם למצב שהסל של הלקוח הזה הוא 25 שקלים או 35 שקלים, או אם הוא תדלק גם בדיוק באותו רגע, אז הוא כבר 300 שקלים. אז כל המהלך הזה בעצם מבוסס על 2 אלמנטים מאוד מאוד חשובים. קודם כל, האלמנט הראשון זה לגרום ללקוח, לגרום לצד השני להרגיש שאם הוא לא קונה מצד אחד הוא פרייר, ומהצד השני שלו, שאני כמוכר, כחברה שמספקת את השירות הזה, אני יוצא מאוד מאוד פרייר בזה שאני נותן לך את הדבר הזה. זה עניין אחד. והאלמנט השני כאן, זה לגרום ללקוח לאיזשהו הרגל שיבחר בי כל פעם מחדש. ויצאנו לדבר על זה כשדיברנו בפרק גם כן על תמחור ועל מודלים של חברות מסוימות, אז דיברתי איתכם על חברת קוסטקו, ששם מקבלים בעצם מוצרים במחירים מאוד מאוד זולים, הם מוכרים את זה כמעט ללא רווח על המוצר עצמו, והרווח האמיתי שלהם נעשה ממנויים. כלומר, כל מה שאתה צריך לעשות כדי לקנות בחברת קוסטקו, אתה צריך לעשות מנוי שהוא נע בין 200 ל-400 $500 בשנה, ורק מהדבר הזה הם מכניסים מאות מיליונים, אוקיי? שזה משהו מטורף, כאילו כל הרווח שלהם בנוי על זה שאנשים אשכרה היו מנויים שלהם. מזה נובע הרווח. עכשיו, פה ב-Yellow, כביכול, יש לכם פה קפה בשקל, כשיש הוצאות של הסחירות, ויש הוצאות של המקום עצמו, ויש הוצאות טיפול, ועובדים, וארנונה, ומה לא יש לנו במדינה הזאת, אוקיי? יש לנו כל כך הרבה הוצאות כבעלי עסקים, מי כמוכם יודע את זה. וכשהם באים ואומרים, אוקיי, קח קפה בשקל,
הם אומרים לך, בוא תיכנס לדלת הכניסה שלי. זה מאוד דומה לבעלי עסקים שמוכרים שירות, והרבה פעמים מוכרים קורס ב-97 שקלים, או ב-197 שקלים. ברור לכולנו שהקורס הזה, לכשעצמו, הוא לא הכי רווחי. ולמה הוא לא הכי רווחי? כי בדרך כלל אנחנו רואים את הקורסים האלה בקידום ממומן, והקידום ממומן עולה כסף, ולא כל לקוח שרואה את הפרסום שלך קונה את הקורס שלך, נכון? אז אם אני מגיע למצב שכל קונה, שכל רוכש, נגיד אני מוכר את הקורס ב-197 שקלים, אבל כל רוכש עולה לי 400, אז כביכול אני מפסיד. נכון. אבל אם זה חלק ממשהו גדול יותר, שכל לקוח במשהו הגדול יותר שווה לי 10,000 שקלים, אז פתאום המספרים מסתדרים. עכשיו, זה מסתדר גם בעולמות השירות, וגם בעולם הזה של ילו, כאילו אשכרה תחנת דלק, או אשכרה רמי לוי, מה שהוא עשה. זה בדיוק אותם עקרונות, העקרונות האלה, ומה שאני בעצם מביא כאן לפודקאסט, זה השיטות והמודלים של החברות הכי גדולות, לא רק בישראל, אלא גם בעולם, כאילו, בסופו של דבר, אלה השיטות שעובדות בצורה הכי טובה לחברות ענק, ואם הדבר הזה יכול לעבוד עבורם, זה יכול לעבוד גם עבורי וגם עבורכם. עכשיו, יש פה איזשהו דיסקליימר קצר שאני רוצה לתת, שבעצם הרבה מאוד אנשים יכולים להסתכל על זה ולהגיד, אוקיי, הם נתנו ללקוח את התחושה שהם מפסידים עליו כסף, וזה גורם ליותר לקוחות לרצות להגיע, יותר לקוחות רוצים לעשות את המנוי, אוקיי? יותר לקוחות רוצים לעשות את המנוי, וככל שאני מבין שבני אדם בסוף נובעים מהרגלים מסוימים שיש להם, אז אני מבין שאם עכשיו יש לו את המנוי חודשיים, 3, וגם אם הוא הפסיק את המנוי, סבבה, גם אם הוא הפסיק את המנוי אחרי 3 חודשים, יכול להיות שהוא עדיין ימשיך לתדלק אצלי. ואז הרווחתי לקוח שהוא כל הזמן קונה אצלי מוצר אחר. בסדר, זה כבר נושא לפודקאסט אחר, אבל לא משנה. אבל ברגע שאני מבין את זה, אז אני יכול להגיד בתור בעל עסק שיש לו בכלל עסק של שיווק, או עסק של מאמן כושר לצורך העניין, נגיד מאמן כושר שיבוא ויגיד, אוקיי, אני נותן אימון ראשון ב5 שקלים, או אימון ראשון חינם וחודש ראשון ב10 שקלים. מה יכול לקרות בנקודה הזאת הרבה פעמים? שחברה ענקית כמו ילו, חברה ענקית כמו רמי לוי, הם מכינים תשתית למהלכים כאלה, אוקיי? הם יודעים שבבוא העת יגיע אותו הלקוח שקנה את המנוי קפה הזה, ויוכל לקבל את השירות. עכשיו, אם לי יש סטודיו כושר שיכול להכיל עד 500 אנשים, והיום יש לי 350 מתאמנים בסטודיו שלי, ואני אומר, אוקיי, יש לכם פה אופציה לקבל חודש ראשון ב10 שקלים, הנה, אני מפסיד עליכם כסף. זה מה שליאור אמר בפודקאסט, לא? אז אני מגיע למצב כזה שאני אומר, אוקיי, הדבר הזה בעצם היה יכול להיות רווחי עבורי, אבל בפועל הוא הפסד כלכלי עצום. כי לא הכנתי את התשתית לקבל את הכמות לקוחות הזאת. כי אם עכשיו באמת המהלך הזה יצליח מאוד, ויגרום ל-600 אנשים לדפוק לי בדלת ולהגיד, אוקיי, יאללה, קח 10 שקלים, אני רוצה להירשם למנוי, ואני נותן לו חוויה מאוד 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 גרועה, כי אני לא יכול לספק לו את האימונים כמו שצריך, הוא לא יכול באמת להתאמן, ומעבר לזה, גם המתאמנים הקיימים שלי לא יכולים ליהנות ממה שהם משלמים עליו, ואז אני אגיע ממקום שרציתי להגיע אליו לגדילה, אני אגיע לדעיכה ולדרדור בעסק שלי. והדבר הזה נובע כי לא מכינים את התשתית למהלכים האלה. חייב לדעת איך מכינים תשתית למהלך כזה. כל השיטת תמחור הזאת של מפסיד עליך כסף, היא לא יכולה לבוא כשאתם בדיוק בהתחלה שלכם, כשאתם רק רצים עם העסק, או אפילו שהעסק רץ כמה שנים, אבל אין לו עדיין תשתיות שמתאימות לעסק גדול, השיטה הזאת לא תעבוד. אוקיי, המון בעלי עסקים יכולים להסתכל ולהגיד, אוקיי, אני אשים את הדבר הזה אצלי, אבל זה לא הולך לעבוד להם. מה כן יכול לעבוד? זה לקחת אלמנט קטן בתוך זה, ואותו להכניס. מה זאת אומרת? אם נגיד היום אני לוקח דוגמה של אי שיווק, אוקיי? אם אני אי שיווק, ואני רוצה לגייס לקוחות חדשים, אני יכול להגיד, אוקיי, אני מוכר עכשיו סרטונים, אני מוכר 10 סרטונים, מוכר אותם ב-3,000, ב-4,000 שקל, whatever, לא באמת משנה הסכום. אני יכול להגיד, אוקיי, מי שמגיע אליי לפגישה, קודם כל מקבל פגישה ללא עלות, ובפגישה עצמה כבר אנחנו כותבים לך תוכן, וכבר אנחנו מצלמים לך 3 סרטונים במתנה. נשמע הצעה מטורפת, נכון? אני כביכול, אם אתה לא רוכש ממני, בוודאות הפסדתי עליך כסף, באופן ודאי, באופן חד משמעי. אבל מה אני יכול לתת פה? מה אני מקבל מזה, אותו בעל עסק? שעצם זה שחווית מה זה להיות לקוח שלי, פתאום אתה מבין שוואלה, הדבר הזה יכול לעבוד עבורי.
אוקיי? נגיד אם אנחנו מסתכלים על סרטונים, פתאום אתה רואה שסרטון אחד מתוך 3 שהעלית, הביא לך המון לידים. אז אתה אומר, אוקיי, אם סרטון אחד מתוך 3 הביא לי המון לידים, מה יקרה כשאני אעשה איתו 10 סרטונים? או מה יקרה כשאני אעשה איתו 15 סרטונים? איך הדבר הזה ייראה? ואז זה יכול לגרום לזה, נכון, זה מהלך מפסיד אליך בדרגה טיפה נמוכה יותר, כי עוד פעם, אתם מחליטים בעצם כמה אנשים אתם מגייסים לדבר הזה, אבל זה מהלך שיכול לעבוד גם כשאין לי תשתית מאוד מטורפת, אוקיי? כשיש לי תשתית מטורפת כמו ילו, כשאני יכול להכיל הפסדים בחודש הראשון ובחודש השני, אז אני יכול להגיד, אוקיי, אני יוצא למהלך הזה, וזה אפילו לא מהלך אמיץ. זה מהלך חכם, אבל הוא לא אמיץ. הרבה אנשים יכולים לחשוב שהמהלך הזה הוא מאוד אמיץ, אבל תכלס, לא, הוא פשוט מאוד חכם. כי זה נוגע בדיוק בכאבים כביכול של קהל היד, זה נוגע בו מאוד ברמה הפסיכולוגית של, אוקיי, אני כל הזמן משלם על קפה, כל פעם שאני מתדלק, אז אני מגיע לקפה, אני אוהב את הקפה, וזה כיף לי וזה טוב, ואני מעביר ככה את הנסיעה והכל, אבל זה עולה לי כבר מלא כסף, כאילו אני מגיע למצב שכל חודש אני משלם 100, 150 שקל, 200 שקל, בלי קשר לקורסונים שאני קונה בצד, אז הנה אני יכול לחסוך את זה. מעולה. ואז בזכות הדבר הזה, הם מגדילים את שורת הרווח שלהם, כי עוד פעם, מי קונה רק קפה? מעטים מאוד האנשים. וגם אם כן, אז הם יתדלקו אצלם, ואז הם יגדילו את שורת הרווח בסופו של דבר. לא בהכרח זה יקרה בחודש הראשון, אבל זה כן יקרה אחרי 3 חודשים, חצי שנה, פתאום אנחנו נראה גדילה מאוד מאוד גבוהה במחזורים של החברה וגם ברווח בסופו של דבר, למרות שהמהלך הזה לכאורה אמור להפסיד להם כמה מיליונים טובים בכל חודש מחדש. אז זו דוגמה, וזה היה המהות של הפרק, לאיך אפשר להגיע למצב שאני מפסיד כסף על מוצר מסוים, ומפסיד לא מעט, אוקיי? מפסיד מיליונים אפילו על מוצר מסוים, תוך כדי זה שאני מגדיל את הרווח שלי, מבלי לאבד את התשתיות שבניתי. אוקיי? ואני אתן על זה אפילו עוד דוגמה לסיום. אם ניקח בעצם גם את רמי לוי, שעשה את המבצע הזה של העוף בשקל, תתארו לכם את הסיטואציה הבאה, אוקיי? סתם דוגמה גם למה רמי לוי עשה את מה שהוא עשה. מהסיבה הזאת היא שבעצם הוא יודע שעכשיו הסל הממוצע של בן אדם במדינת ישראל נע בין 3,000 ל-4,000 שקל בחודש, אוקיי? עכשיו אנחנו בני אדם, אנחנו נובעים מהרגלים, אז אנחנו קונים בסופר בין 2 ל-4 פעמים בחודש. יש כאלה שקונים גם 6-7 פעמים בחודש. בוא נגיד, קונים 4 פעמים בחודש, כלומר פעם בשבוע באמת הולכים לסופר וקונים. אז הוא הבין שאם אני אגרום ליותר אנשים להגיע אליי לסופר, להיכנס במשך חודש, חודשיים, אז יותר ויותר מהם יישארו כאן, יקנו אצלי, יהפכו ללקוחות קבועים, ואז הסל הממוצע שלי מכל לקוח, כאילו, הגיוס לקוח חדש שלי לא שווה לי באמת 3,000, הוא שווה לי 40,000, כי הוא הולך להיות איתי במשך שנה, ולא במשך חודש אחד. וברגע שיש לי את הדבר הזה, ברגע שאני יודע שהלקוח שלי שווה 30-40 אלף שקל, אין לי בעיה לבזבז עליו, להוציא עליו 500 או 600 שקל בחודש הראשון. כי הוא שווה לי פי 50, הוא שווה לי פי 60. ובדיוק בגלל הדבר הזה, הוא החליט לעשות את המהלך הזה, אבל תחשבו שאם לא היה לו את כל הקופאיות, אוקיי? אם נגיד עכשיו היה לו כמות קופאיות שהיא מספיקה לסופר רגיל. אבל הוא עשה מהלך שגרם לזה שהוא גדל בערך פי 2 בכמות של הלקוחות שמגיעים. אז אם החוויה של הלקוח הייתה שהוא מגיע, עושה את הקנייה, עושה הכל וצריך לחכות עוד 2 שעתיים בתור בקופה, הוא לא היה חוזר שוב ביום למחרת, הוא לא היה חוזר שוב באותו השבוע או בשבוע הבא. הוא לא היה חוזר אף פעם והוא לא היה הופך ללקוח קבוע. אז בגלל זה העניין הזה של לייצר איזושהי תשתית לפני שאני יוצא למהלך שהוא מאוד מאוד גדול, זה מאוד מאוד חשוב. צריך להבין כמה המהלך הזה הולך לעלות לי, לא רק מבחינת הכסף, אלא גם מבחינת הזמן, לא רק שלי, גם של העובדים שלי, והאם הם באמת יכולים להכיל את זה, או אני צריך לעשות איזשהו גיוס לפני שאני יוצא למהלך הזה. אוקיי? זה משהו שהוא מאוד קריטי, כי אם המהלך הזה יפגע בי תדמיתית, אז זה יעשה הרבה יותר רע מאשר מה שזה יכול לעשות לי ברמה החיובית. וזה לגבי העניין הזה. אם אהבתם את הפרק, אני מזמין אתכם לשתף אותו עם עוד חברים, עם עוד בעלי עסקים, שיבינו מה בעצם קורה מאחורי המהלכים הגדולים ביותר במדינת ישראל ובעולם ברמה הפיננסית. ואני מזמין אתכם לדרג 5 כוכבים את הפודקאסט בכל הפלטפורמות, ואנחנו יכולים להיפגש בפרק הבא ממש בקרוב.